ברוכים הבאים. לערב השקת הספר החדש, תפילין של ימות המשיח, ספר העוסק אודות הנחת ארבעת הזוגות של התפילין, רש"י, רבנו תם, שימוש הרבה ורייבד. כל ספר שיוצא זה מאורע משמח. ספר חדש, תערכו עליו, עמלו עליו, מביא אור חדש לעולם, מביא עניינים חדשים לעולם, מפיץ גילויים חדשים, בוודאי שהוא מאורע משמח לכולם, ובמיוחד לכותב ולאנשים הנוגעים בספר. ישנם ספרים שעומדים במקום שנמצא בצורה כללית יותר, הנוגעת לרבים יותר. ישנם ספרים שמביאים נושאים או עניינים, אם אלו עניינים חדשים שעוד לא נגעו בהם, אם אלו עניינים כלליים הנוגעים לכל אחד ואחד. טבעם של ספרים כאלו הוא שמסמכים את הכלל ומביאים את השמחה לכל אחד ואחד. ספר שכזה הוא הספר העומד לפנינו, שראה אור בימים האחרונים, הספר תפילין של ימות המשיח. מן המפורסמות הם במשך 40 שנה מבצע תפילין, כבר יותר מ-40 שנה, מבצע תפילין של הרבי שליט"א מלך המשיח. כחלק מעשרת המבצעים הנוגעים לכל יהודי ויהודי, הבאת אותם 10 מצוות לכל אחד ואחת, עומד ותופס מקום מרכזי בחיי החסיד מבצע תפילין, השפעה על רבים ככל האפשר להנחת התפילין. הדיוקים במבצע זה הם רבים, וחסידים בהכוונת הרבי שליט"א מלך המשיח תמיד ראו לנגד עיניהם חלק ממבצע תפילין, זה השפעה על אלו שכבר מניחים זוג תפילין רש"י, אלו ששייכים לכך, וכמו שהרבי מזכיר, שיתחילו להניח גם רבנו תם. במספר מקומות מתייחס הרבי שליט"א מלך המשיח לעניין הנחת 4 זוגות תפילין, כעניין הנוגע וכחלק מעבודתו של יהודי בזמן הגאולה האמיתית והשלמה. אחד מאותם מקומות זה מקור שנלמד על ידינו מדי שנה בשנה בשנים האחרונות בשיחות הדבר מלכות, בדבר מלכות ששבת פרשת תרומה, כאשר חלק מעניין העשירות הוא להוסיף בהידור בכהני מצוות, כולל בהנחת 4 זוגות תפילין. וזה בעצם מביא אותנו לעניין של הדפסת הספר תפילין של ימות המשיח, שיש בו שילוב גם בדיוק בדרכו של חסיד גם דיוק בתכלית הדיוק בדברים של הרבי שליט"א מלך המשיח בכל תג ותג שבהן, גם התייחסות אפילו להוראה שלכאורה היא נראית ככה צדדית ולא עיקרית בתוך לוח היום יום, לוח הנוגע לכל יהודי ויהודי, התייחסות ישירה לדבריו של הרבי שליט"א מלך המשיח כאשר הוא מלמד חסיד איך להניח את 4 הזוגות, ומאידך גיסא כיאה וכיאות לחסידים החיים את ענייני ימות המשיח, את ענייני הגאולה, ספר העוסק בהנחת 4 זוגות השייכים במיוחד לימות המשיח. אנחנו כחסידים מכירים את דברי רבי שליט"א מלך המשיח, שימינו אלו הם ימות המשיח. במילא אנחנו מחפשים לחיות כל דבר
וכמו שהרמ"א מלמד כל חסיד לחיות חיים של גאולה, וכאשר מזדמנת לידינו הזדמנות לקשר את עצמנו לרבי של המלך המשיח, אנחנו מוצאים את ההזדמנות גם בהנחת התפילין שתהיה באופן הנעלה יותר. אם הזכרנו את מבצע תפילין, אי אפשר שלא להזכיר שכאשר יוצא ספר על מבצע תפילין, בוודאי שהוא גם מתקשר לשאר המבצעים האחרים, מבצע תורה, מבצע חינוך, וכמובן מבצע בית מלא ספרים, יבנה וחכמיה. אם כן, יש לנו פה את ארבעת המבצעים, לפחות ארבעה מתוך העשרה, בערב אחד, בעניין אחד, סביב נקודה אחת. מגלגלין זכות ליום זכאי, זכינו שהיום יום מוטט אלול, זהו יום שבו נכנס הרבי הרייץ לפני 74 שנים ל-770, וכמו שהרבי שליט המלך המשיח מזכיר בקונטרס בית רבינו שביובל, שהעניין של בית רבינו שביובל, בית משיח, הוא עד עולם, עין ד' זה בדיוק מספר השנים מאז כניסת הרבי הרייץ בשנת תש"ן, והשנה אנחנו בשנת תשע"ד, ומכאן גודל זכותו של היום. אז בוודאי בוודאי שכל אחד ייכנס לתוך ההתוועדות יום יחד עם כולנו לחיים לחיים, יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח עולם ועד.